אם כבר יש לי ככה בני ישוע, אני רוצה להשתמש בבני ישוע ולהגיד, רגע, רגע, גם אני אשתה כמה זה כאן. אני רוצה להגיד עוד פעם, שגם אני אשתה כמה, וגם הרב שמואל אומר את זה לא בדיוק במילים שלנו, בדרכים אחרים לגמרי, אבל אני חושב, במסקנה זה כן. שגם אני אשתה כמה, הרב יוסף אומר, בזמן שאומר כל דהו, אז זה נקרא קיץ. מה זה כל דהו? הוא מגדיר כמה זה עולה, זה קיץ. למה לא? הוא אומר כל דהו, השיר לא שרים אותו בשביל אותו. אז זה אומר שהיא רוצה אותו בשביל אותו. זה אומר בסתומק, אה? לא, לא, לפי זה יותר, אתה צודק. לפי זה לא כבר הרשב"א. זה מחלוקת ברשב"א והתוספות. זה רק לפי רש"י. אה, כן, זה גם לפי רש"י ותוספות. אני מדבר לפי תוספות זה רש"י. לפי רב שיבי תוספות, ובגלל זה אם הוא אומר סתם זה לא יהיה טוב. הרשב"א אומר... הוא מגדיר אבל בין כמה כסף הקידושין נעשה. מה זה קיץ? לפי, כל דהו, כל דהו זה אומר שאני מתנתן איתה מכל דהו, מה זה הכל דהו? אתה מפוטו כמו השם. אפילו אני שווה פוטו, אם זה שווה יותר. כמה שזה שווה. זה לא קצת. לכן הוא מדגיש כמו שאין. זה... כל שבוע זה לא... לכן רש"י הוא מדגיש. אם רש"י הוא למד למד את תקטוס, אם הוא רוצה להגיד כל דהו. לא, אבל רש"י אומר שהוא מדגיש כמה... סתם זה גם כמה הוא שם. לפי תוספות, אם הוא אומר סתם זה לא עושה שם. זה מגישה כמה נגרד. מה בא להוסיף? בזמן שאומר כל דהו, מה זה בא להוסיף? לא תמציא הרבה, מה שלא, אני לא שומע. למה כתוב? זה הפשטות שלו. אני מתחתן עם כמו רש"י אומר, מה אפשר עכשיו, מה הדיבור של רש"י? שמציא מפרוטה לא שומע. לכן רש"י מדגיש בפרוטה אתה מגדש אותה. זה עכשיו, במילים אחרים, אני מגדש, תתעלם, הפוך ממה שאתה אומר. אתה אומר שהוא שזה. אבל רש"י אומר הפוך. רש"י אומר שבצלם. זה לא חלק מהאמירה שלו. בוצם יפוטו לו יושב רוזו, זה לא חלק מהאמירה שלו. זה פשוט, למה במציאות זה ודאי קידושין? אחר, בהן. למה רש"י הדגיש כמו שם? למה רש"י אמר את זה אבל? מה? זה ביצים מבחוטה לא שווה. לא, אבל... יש פה דעים שזה כסף. זה אומר כמו שם. כמו שם. כמו שם. כמו שם זה בעייתי. כמו שם זה בעייתי. אבל אפשר להיות ש... לא, כי זה נאמרה בכל דעו, אז לא שאני מתרצה פה מפחות משפחותה. אל תיקח את המחיר. נו, צריך שפרוטה סתם, לא מצד הקשר ש... לא מצד דעתה. כמו שם. אולי רק שאומר, כמו שם זה בא להגיד, אל תשימי מחיר על הדבר. ועם מה תתרתני? עם הפרוטה. זה מציא מפרוטו לא שווה. זאת אומרת, להתחתן עם הפרוטו שבדבר. אוקיי, זה גם שאלה. עם מה מתקדשים? עם הכסף ועם הדבר? נראה עוד מעט. אבל משטר זה סופק, סופק יש פרוטו, משטר, שכסף שאול משטר, שם זה סופק. עכשיו אפשר להגיד שהכל דו, זה בין הפרוטו, זה פרוטו, עם השוק ופרוטו, שומעים את זה אחר כך, משטר. זה הקושה ש... הוא אמר כל דהו. אפשר לעזור, זה לא יעזור, זה ספק אם זה שלא קורא אותו או לא. אחד ספק אם זה שלא קורא אותו או לא, אז אולי שם, שהם שמו, אבל אולי שם, כמו תוספות אומר, שהיא לא צריכה, לפי שיטת תוספות, זה מחלוקת בין רש"י ותוספות. האם היא צריכה לדעת שזה שלא קורא אותו או לא? לפי תוספות היא לא צריכה לדעת שזה. אז אם המציאות יש להם פרוטו, כל דהו אמר בכלל הם מביאו אותו. אם זה לא יהיה שם מקודש, אתה צודק. אבל כל דהו מספיק כדי להגיד שזה קצת של פרוטו. עכשיו זה טעות, זה שוב טעות, בסדר? לא אכפת לנו. לפי רש"י יהיה בעיה. לפי רש"י שהיא צריכה לדעת שיש להם פרוטו, וזה מעכב את הקידושין, אתה צודק שזה יקל ברגע אחר, מה הוא יעשה עם הקידושין של דניאל? איזה שווי? בכמה כבר, בואו נמשיך קצת. לכאורה יש קצת חיה לפשט הזה, שבזמן שרבי יוסף מביא ראיה מהכהן, מחמש שנים של הכהן, תוספות אומר ולישנה כמה המעשה ראיה, ושם כתוב קיץ. אז החזון מישנה, ואתה, כמו הוא גירש את זה, הוא אמר שזה טעות סוי, ואם זה נחצוע, הוא הולך לישנה בטרס. אבל ה... אולי התזה שלו לא אמיתית. כן, החזון איש מגיע ללשנה בתרי. בסדר. אבל התייסון שקודם הגדול לשנה קמה, ושם כתוב לשון קיץ. איך זה ראיה לשנה קמה, כמה אם בזמן שכתוב קיץ, שהוא מביא ראיה. אז יש את המחשה. אתם ראיתם את המחשה, כן, הפלפול של המחשה יפה מאוד.
עכשיו אומר, זה לא יכול להיות, זה לא יכול להיות ראייה למשטר בהתחלה, למה? בגלל שמשטר כמה במים חולקים 50-50 ובכל דירום לא חולקים או בטלה, בטלה, בכהן, מה הוא מציג לה? זה לא, אי אפשר לקראת בכל דיר, יש דין של 5-2 אז מה, זה כמו בדיוק כמו 50-50, בצעיר 5, זה כמו שהוא אמר, 50 כאילו אמר 50 אז זה לא ואם זה ראיה למשטרת, אז זה לא יכול להיות, בגלל שם הוא רק מביא ראיה שב-50 צריך שומו בגלל שטלי זה כמו שהוא אמר 50 והוא צריך להביא ראיה בכל דיר הוא צריך שומו ואין פה ראיה שבכל דיר הוא צריך שומו אז זה ודאי ראיה למשטר כמה אולי תגיד זה לראיה לשתיהם על למשטר כמה וגם למשטר בתרי שזה שתיהם, וזה לפי זה, גם אז לפי זה מוכיח המחשור שבלשנה בתרי, 50-50 גם רבם מסכים שצריך שומו, ולא גורסים נעמי ויוצא שהראיה הוא רק ללשנה כמה ולשנה בתרי, זה המחשור לפי הפרישו שגם בחמישי, לפי לשתי בתרי יש מחלוקת, כן אז מובן עליהם פירנטי למה? כי גם שזה חלק, גם פירנטי זה זה מה שהמחשב אומר שזה חוק לומר שאפשר בתוספות ראיה ללשנה כמה זה לא דווקא ללשנה כמה מה שבא לשתה כמה חולקים גם בין לשתה בתחו אז מה שאומר, דחוק להגיד כזה דבר דחוק להגיד כזה שטוטו יצא להגיד הוא מביא ראייה לשתי הלשונות לא מביא ראייה לשתה כמה דווקא אתה צודק, המחשב מעלה את הפירוש הזה והוא דוחה אותו אולי מישהו הזה מספיק את שירות הזה, יכול להיות פרן ככה זה נראה? שמה? פרן מביא את ה... זה רק כותב שגוסים נעמי וכותב... שהוא מזהה לשתיהם שהוא מקווה שיש שתי מחלוקות, אז המחלוקת לפי... אבל המחשה לא אוהב את זה, בגלל שהוא אמר, למה הוא לא דווקא ישתן כמו, טוב אז יוצא מזה, בוא נעשה סדר, זה רק... זה הקדמה יוצא מזה שיש פה שלוש דרכים להבין את הגמרא או הפשטות, שנשתה כמה זה דין סמך עליה, שהיא לא רוצה להתחתן את שהיא לא יודעת מה אנחנו מהם מקבלת והנשתה בעשרה זה דין בכסף ששווה כסף כדי שהוא יכול לעשות קניין של כסף צריך להיות חייץ זה הרבה למדו ככה יש עוד אפשרות להגיד שלא, הכל זה בקניין שזה דין בקניין כסף שכדי קניין כסף צריך שהקניין כסף זה משהו מסוים שגורם התקעה ובלי זה אין שום קניין כסף והמחלוקת והנשתה כמה שאתה אמרת זה משהו דק מאוד האם בכל דהו היא רוצה להתחתן עם הפחותה אז לפי הנשנה כמה שהיא רוצה חמישה, אני לא יכולה, אני לא יודע שזה חמישה, אני לא יכולה להקלות את עצמה ולשנה, אבל בכל דיו היא מסכימה להתחתן עם הפחותה ולשנה בתחילה רק נקודה קטן מאוד, לא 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 היא רוצה להתחתן לעולם עם כל השיריי אז לעולם צריך שומו בגלל שאין פה קניין כסף אם היא לא יודעת כמה עולה כל השיריי ושהשיריי זה הכסף, היא צריך קצות לפי זה כמעט אין שום מחלוקת בין נשנה כמה נשנה בתחילה רק משהו טכני, האם דת האישה להתחתן עם הפחותה או עם השיריי ולשנה ועוד דרך, שזה הדרך של החרוינים שלא לא לא, יש פה בלשנה כמה זה דין ולשנה, הכל עם קיץ גם הכל הוא קיץ, לפי רב יוסף אלא המחלוקת אם כל דה הוא עושה קיץ או בקיאים עושה קיץ כמו הפני ישוע אמר בלשנה כמה בתחו שסתובב שהמחלוקת היא האם בזמן שהבן אומר כל דהו זה מספיק כדי לעשות חלוץ של קיץ או לא לא, קיץ צריך שומה, צריך שומה זה בקיאים, לשנה כמה זה אבל כל הדרכים האלה, שתי הדרכים האחרונים הם עושים ששתי הלשונות הם הרבה יותר קרובים מהדרך הראשון מה אפשר ברמב״ם? אז הרמב״ם אמר, כולם קראו את הרמב״ם חידוש גדול, גם הוא, כל הראשונים היה להם אותה קושייה למה כתוב בגמרא הלכת השירה לא צריך שומה ולא כתוב הלכת כרבק בכל השס אז יש ארבע שיטות איך לדייק מזה שיטה של הרמב"ם דווקא שירה אז זה מה שאומר אמר לה בגלל שאין לי בבגדים אלו שהם שם חמישים כן? ג'ינורים ואבי של משהו קצב בהם שהאישה מתהווה להם אז הוא מוסיף שהאישה מתהווה להם אז מזה דווקא מי שמתהווה להם ואם היו שווים 50 הרי זה מקודשת משל לקיחי משל ראשונה והם מדייקים ארן, מדייק מכאן ארן, עליכם משנה, אמר גם עליכם משנה ואינם צריכים שומה בשוק ואחר כך שמקודשת אינם צריכים שומה בשוק ואחר כך שמקודשת כשאר דבורים שהם צריכים שומה בשוק ואחר כך שמקודשת כדי שתסמור דיילה אלא הואיל והם שווים כמו שאמר לך זה מקודשת משל ראשונה
מדייקים הר"ן ועוד הרבה הרבה על נושא כלים, שהרמב"ם אמר דווקא דבר, אומר המעריק וגם הבייס מאיר וגם הרבה, מי עוד אומר את זה? שזה לא דווקא שראי, כל דבר שמתהווה בהם, כל דבר, נגיד כהן, בגלל אם לא מאמר אם הוא היה מכהן, אז הכהן בגלל שהוא לא רוצה להפסיד, כמו ראש כולל שהולך לחפש כסף, אז כל מה שנותן לו, הוא לוקח את זה, והוא נוח, הוא מתהווה בהם, זאת אומרת, זה לא דווקא שראי, כל דבר שאין לך מאפסיד, ואתה רוצה, זה נקרא שראי, זה לא דווקא שראי, אבל כל דבר שיש סיבה שהוא רוצה, שהוא מאפסיד, נגיד כהן, הוא יכול לתת את הכסף לכהן אחר, אז ודאי שהוא זה שראי, שהוא מתהווה בהם. אז אז אומר, אז מדייקים ברמב"ם שדווקא, אפילו לרבי יוסף, מתי היא לא מקודשת? היא לא מקודשת בשעת ראשונה, אבל שהיא מקודשת בשעת השומה. גם התוספות ראה זקן, ככה מדייק, ככה אומר, כן? עכשיו, גם מה הרמב"ם עוד ג'ין, שדווקא שירה, הוא דווקא משהו שדומה לשירה. מה זה הדין הזה? עוד צריך שומו, לא צריך שומו. הרב אומר שהיא מהר להקנות, מה הדין בזה בדין? צריך שומה או לא צריך שומה, ממה אפשר? אז יש בזה שתי דרכים. יש דרך אחת שמעניין, כמו שאתה על הבתי שם מעניין, שזה כוח הנפש. איך מה שאתה רוצה אתה מאמין. ככה לומדים את הבעל. זה מושג גדול בכוחות הנפש. אני רוצה משהו, אני לא רוצה כל כך, אני בדיוק נהיה ביקורתי, אולי כן, אולי לא, ויאמר, בוא נראה, אולי לא, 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 זה מה שאתה אומר, אמת או לא. אבל מה שאני רוצה, מי יאמר, הכל נראה לי כלום, הכל נראה בסדר גמור, כן, כן, בוודאי זה ככה. זה פשט נכון, מסתרמות, וזה פשט קצת בלבטי, אבל זה פשט אמיתי, שאנשים מאמינים וסומכים דעת על מה שהם רוצים. אז אישה מתהווה בשיריי, אז תגיד, 50 ודאי. אני מאמין לך, הוא סובר לך שאני רוצה את זה, מה שאתה אומר זה מסתמן נכון. משהו שאני לא רוצה אותו, מי אמר? אתה אומר 50, אולי לא? טוב, זה פשט אחד. אם היא באמת סומך את דעתה, אז מה אכפת לי שלא שווה 50 שהוא שיקר עליה? היא סומך, זה נכון, אני אתקדש בזה. זה לא זאת. תזכור מה שאמרת. זה היסוד הגלוב מה שאמרת. רגע, רגע, זה לא מתאמה. זה לא מתאמה. אולי היא רוצה את זה, לא יודע, נשים יש להם, יש להם מיוחד. בוא נראה בו, אבל התוספות גם הזה כמדפתן. התוספות גם הזה כמדפתן אומר משהו אחר לגמרי. התוספות ריא זקי מדפדף, יש לו שימוש אחר לגמרי מהרמב"ם, שיפה מאוד. ברמב"ם. נראה דעתו. ודווקא שיריים הוא כיוצא בהם, שהוא בצ'צ'ים מתהווה בהם להם, הוא מעכבם לעצמה, ואינה רוצה למכור, סמכה דעתי. אבל במה שאינה מתהווה להם, שמדעת למכור, ולא סמכה דעתי. שלא לצ'ימסה שמים. חידוש גדול, אומר את הסדר, זה לא קשור בכלל לכוחות הנפש וזה, זה פשוט. יש דברים שהאישה רוצה, ויש דברים שהיא לא רוצה, אז מי מקבל את זה, מה היא תעשה עם זה? לעשות כסף, אז היא כסף. אז יש שעומדים גם פה, אני רוצה פה להגיד יסוד חדש ברמב"ם. עוד, זאת אומרת, עוד דרך רביעית ללמוד את השתי לשעות ברמב"ם. שיש פה מהלך חדש, מה שקצת התחלת לדבר על מאוד. שיש שתי אופנים לקדש אישה, או עם הדבר עצמו, או עם כסף. זאת אומרת, שם כסף יכול להיות או כסף או לא כסף. זאת אומרת, יש פה נגענו למחלוקת גדולה מאוד, לפי דעתי, מה זה הריבוי של כמה כסף, או לא מספור, זה מחלוקת ראשונים, האם שם כסף ככסף זה ריבוי, או זה מספור, אבל מכל מקום, אם זה מספור, זה יותר נראה שזה הדבר עצמו. אבל האם מקדשים אישה עם השווה כסף, עם החידוש ששווה כסף ככסף וכיבושים? שאני יכול לקדש אישה עם השווה כסף? או לא, אני לעולם לא יכול לקדש אישה בשווה כסף. רק אני יכול לקדש אישה רק עם כסף. האישה נקנית בשביל דרוכים. כסף, שטעם וביו, לא שווה כסף. אז מה זה שווה כסף? זה כסף! אתה יכול להגיע לכסף בשווה כסף. אבל אם אין, אבל דבר עצמם זה לא כיבושים, זה שום דבר תגרוד אישה. אי אפשר לקדש אישה בכסף, עם הדבר עצמו.
והרמב״ם אומר תלוי. אם מתהווה בהם או לא, כמו אומר אמרי, רבי סביר, לא דווקא דברים שמתהווה, כל דבר שאתה, כל דבר שהאישה רוצה, את הדבר עצמו. אז במה היא מתקדשת? בדת שלה? עם השווה כסף. עם הדבר הזה, עם גוף הדבר. גוף הדבר מקודשת, אין שום בעיה. עכשיו, היא לא רוצה להתקדש בגוף הדבר. בגלל שלא מעניין לה את הגוף הדבר. אני מסכים שהתוספות הזה לא אומר את זה בדיוק. טוב, נראה יותר שלא שמחה דתי, בגלל שבסוף זה היה יפה, אם הוא לא אמר שתי המילים האחרונות. שתי מירון זה גם, זה לא ספרה, אבל זה לא מה שאני אומר. אבל בגלל האחרונות הם לא טובים לפשט שלי, ולא שמחה דתי, שמה לא תמצא שם ילד. זה לא כל כך טוב, משמע שזה לא שמחה דתי. אני לא אומר את זה. אז בסדר, אני מתבסס על הכיוון שלה. הספרה הזה באה בזמן שקראתי את התוספות הדרי הזה. זאת אומרת, התוספות הדרי הזה כן אומר שיש הבדל. בין כסף והדבר עצמו. דבר עצמו היא מתחתנת בגוף הדבר, זה ודאי אומר. בדבר עצמו היא מתחתנת עבור הדבר עצמו. אם היא לא מעניינה, היא לא רוצה את הדבר עצמו, אז מה היא מתחתנת? היא מתחתנת עם הכסף שיש בדבר. כשל דבר, אולי לא, אולי כן, אולי לא תקבל. אז אני אומר ככה, אני אומר חידוש גדול, שלפי הרמב"ם הוא פסק כמו רבי יוסף אולי. הוא אומר שרמב"ם מסכים לרבי יוסף. שוודאי אם אתה מתחתן עם כסף צריך קיץ וקיץ זה חלק מהכסף ממש ואם אין קיץ אין כסף אין כסף בלי קיץ אלא אומר רבו לרב יוסף בסדר, אני מסכים איתך אני מסכים איתך שאם זה היא מתחתן עם הכסף צריך קיץ, אני מסכים איתך אבל היא מדבר על כסף פה הוא רוצה להתחתן איתה עם הגוף אדם לא עם הכסף אבל האישה נקנית רק בשלוש דרכים בכסף בשטר ובמאה. אבל יש ריבוי! עכשיו בכסף ככסף, ישיר! וזה לא מדין שווה כסף, זה דרך חדשה. אז יש כבר ארבעה דרכים.